לפני חצות, הרוח לא רוצה לצחות, והלחות לא מרפא אותי חונקת, בבית קפה בין השכונות, עוד לא קיבלו את האור. על כיסא ישן לבדי יושבת, אני לא בטוח מה לומר, אם כדאי בכלל לגשת לסדת. ורוח באה מן הים, נכנס לך מבט קטן, עוד נמאז מן הלשבת. נמאז מן ההפוך לשכנו, ואת מתלוננת על החום. או איזה חום, אולי נזוז שואלת, גר בדירה שכורה ממש קרוב לדרך השלום. נזמין חשבון על הירוק. שולחן קטן שתי כוסות, שואלת מה תרצה לשתות. אני מרגיש ממש לא מוכסרת, שתי כוסות על השולחן, והיא מוזגת ומוזגת אותי גומרת. ותחת עוד יין לבן זורקת לי אפריות קטן, לאט ללב שלי נכנס לי. אולי נזוז שואלת, גר בדירה שכורה ממש קרוב לקרן שלום. נזמין חשבון. וכל מה שקורה בינינו מדליק מזגן בגלל החום. ואיזה חום, אולי נלך לחדר, אם אתה רוצה אתה יכול להישאר פה גם לישון. אם זה לישון הלילה לא עושים זה חום. אם מזמין להפוך לשלנו ואת מתלוננת על החום. ואיזה חום, אולי נזוז שואלת, גם בגילה זכורה ממש לא בדרך השלום. מזמין חשבון. היא מזמינה הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החום. איזה לישון הלילה לא עושים חשבון. הלילה לא הולכים לישון.